I'm Rachel Burchens. I'm the curator of the Biblioteca Rosenthaliana. The Biblioteca Rosenthaliana houses the majority of the collections of the University of Amsterdam in the field of Jewish history and Jewish culture. The foundations of the library were laid by Lezer Rosenthal, who built up a collection of almost 6,000 books, among them incunabula, manuscripts, old printed books. It was a real library of the Wissenschaft des Judentums. The heirs of Lezer Rosenthal gave the Rosenthal collection to the city of Amsterdam, and it became part of the university library. After that, the university library expanded the collection, and now the Rosenthaliana has about 120 items with over 1,000 manuscripts, 80 archives, all kinds of things like broadsides, of course. We've got old printed books and just secondary literature. And because the Biblioteca Rosenthaliana is one of the largest Jewish libraries on the European mainland, I had the idea of training a junior curator. And I think because the collection is so broad and diverse, and because we are in a very academic environment, I can really offer a young professional a good training spot to learn how to become a curator for other Jewish collections around the world. Yeah, good. אני אפרים זדוף, מהמילת בישראל. הפוסטר שאתם רואים פה לידי הוא מהארכיון הקהילתי היהודי ממקסיקו. הנציג של הארכיון, הנשיאה של הארכיון לא יכלה לבוא, לכן אני התנדבתי להסביר את הפוסטר ואת הפעילות שלהם במקסיקו, בעיר מקסיקו. הארכיון הזה התחיל כארכיון קהילתי אשכנזי בעיר מקסיקו, ועם השנים הם התפתחו כארכיון, כספרייה, כמקום בו יש עיתונות, שהייתה עיתונות מאוד רחבה במקסיקו בשנות ה-30, 40, ה-50, ארכיון של תמונות, של כרזות וכו'. ובשנה האחרונה הגיעו להסכמה להקמת ארכיון משותף לכל היישוב היהודי. במקסיקו העיר יש קהילות, בנוסף לקהילה האשכנזית, יש גם קהילה ספרדית, קהילה של יוצאי דמשק, קהילה של יוצאי חלב, קהילה קונסרבטיבית בה יש חברים מכל העדות, והגיעו להסכמה שהארכיון הזה יהיה משותף לכל הקהילות, עם ועד הנהלה משותף. קיבלו, מאחת הקהילות קיבלו בתרומה בניין ששימש בשנות ה-20 וה-30 בית כנסת, וכיום השכונה היא כבר מחוץ למרחב היהודי של חיים, אז המתכננים להפוך את בית הכנסת הזה למשכן של הארכיון כדי שישרת את כל היהודים במקסיקו. אני מדברת בעברית. בסדר גמור. שמי דוקטור סילביה שנקולבסקי קרול. אני מרצה בכירה במחלקה ללימודי מידע של אוניברסיטת בר אילן. אני ארכיונאית ועוסקת במחקר של יהדות אמריקה הלטינית. כן. ואני היום מייצגת את הארכיון של המושבות של הפרובינציה של אנטרה ריוס, כן? וקוריינטס, מוזיאו וארכיבו רגיונל
de las colonias judías del centro de Entre Ríos. זאת אומרת, אני מייצגת את המוזיאון והארכיון האזורי של המושבות היהודיות של מרכז Entre Ríos, de la provincia de Santa Fe, Argentina. ובגלל שהמנהל, אוסוולדו קירוגה, לא יכול היה להגיע הנה אלינו. וכפי שהשם של המוזיאון והארכיון הזה, יש לו חומר מוזיאלי וארכיוני של המושבות האלה שייסד אותם ה-ICA, Jewish Colonization Association, מיסודה של הברון מוריץ דה הירש. וזה בפרובינציה הזאת של אנטר ריוס. ופה, מה שמראים פה בפוסטר הזה, קודם כל המפה של הפרובינציה של אנטר ריוס, איפה שהמושבות האלה נמצאות, ומראים פה תמונות מן השנים הראשונות של ההתיישבות, כאשר המאגרים מגיעים בשביל להתיישב במושבה לתחנת הרכבת שנקרא גוברנדור דומינגס, ביז'ה דומינגס על השם של אחד המושלים של הפרובינציה הזאת. פה רואים תמונות של משפחות של מתיישבים, כן? ופה זה תמונה של הפונדו קומונל. פונדו קומונל היה הקואופרטיב החקלאי של החקלאים של המקום הזה, של האזור הזה של ויז'ה דומינגס באנטרה ריוס. יש פה כמה דברים חשובים. פה יש תמונות של העבודה שלהם, של החקלאות, והוא קורא להם גאוצ'ו חודיוס, גאוצ'וס יהודיים. ופה, מה שיש פה, זה ציטוטים מתוך ספר מאוד מפורסם של אלברטו גרשנוף, אחד סופר יהודי חשוב של ארגנטינה, שכתב ספר שהתפרסם ב-1910 על הגאוצ'וס חודיוס, על ההתיישבות החקלאית של היהודים בארגנטינה. ומה שמעניין גם כן, זה פה דבר שקיים עד היום, בית החולים נוח ירחו היה רופא יהודי, דוקטור נוח ירחו, שהיה הרופא הראשון שהאיקה, ה-Jewish Colonization Association, שלח לארגנטינה. הוא היה נחשב לקדוש, לצדיק. הוא הקים, היה בית החולים האזורי, באזור חקלאי הראשון באזור הזה של אנטרה ריוס. הוא היה הראשון. הוא כשלעצמו נפטר גם כן מאוד צעיר, אבל זכרו נשאר בבית חולים על שמו קיים עד עצם היום הזה. הבית החולים על שמו של דוקטור נוח ירחו. פה יש דוגמאות של מתוך המוזיאון, של הספריות, יש פה ארון הקודש של בית הכנסת, יש פה, לראות פה את המזוודות, את הארגזים, איפה שהמאגרים הביאו את הדברים שלהם כשבאו מרוסיה, פה בגדים, כן? וכל מיני דברים נוספים. פה למשל, יש פה דוגמה של חתונה בהתחלת המאה ה-20. פה.
make a conclusion. Okay, shalom. זה ארכיון ההיסטורי מהיהדות מצ'ילה. אנחנו מתחילים לעבוד כרגע 3 שנים לפני כן. אז עכשיו אנחנו רוצים להתקדם בארכיונים שלנו. אז נעבוד קשה בשביל זה. יש לנו כמעט 60 מטר של דוקומנטים. אז זה טוב בשבילנו, אבל חושבים שאפשר לעשות יותר דברים. בגלל זה אנחנו עובדות עם אנשי קהילה יהודית, וגם כן עם יהודים שהם לא קשורים לקהילה שלנו. אוקיי? תודה. All right, so my name is Ula Horoshko. I represent the Jewish Historical Institute in Warsaw and our digital project, Central Jewish Library. And one of the most magnificent parts of it, which is our, what we call, our, under the working title of the Digital Archive of the Warsaw Ghetto. And so the idea is that we re-digitize very high quality the entire Emanuel, the entire Ringelblum archive. So the around 37,000 pages of documents from the Warsaw Ghetto that was kind of painstakingly gathered by archivists and historians who were sort of contained in the ghetto under the leadership of Emanuel Ringelblum. And so the idea of the project is that we are digitizing the entire archive again, and then we are trying to make connections between different people and places and concepts that sort of emerge from reading and working on that material, and sort of make them more visible and more sort of tangible for our users. You're welcome. Okay. The Archive for Contemporary Jewry, the Archive of Oral History, is a division of the Institute of Contemporary Jewry. We're located at the we're located on the Mount Scopus campus of Hebrew University. The archive has about 20,000 interviews. Recently, over the last 10 years, the archive has taken collections of oral history and digitized them and put them online. We have currently 2 online projects. The first was the Holocaust Online in 2 stages. There are now 1,300 audio interviews together with PDFs of the testimonies, of the transcripts. The second is the Romanian Jewry online project, which we did this year. There are 175 interviews. There are 175 interviews relating to all the aspects of Romanian Jewry or Holocaust survivors traveling through Romania on the way to Eretz Israel, the States, South America, and other places. It's a continuing project. We continue to digitize, and we continue to put online interviews on YouTube. The online interviews are on YouTube, and the transcripts, there are links to the transcripts, and we hope to make a very unique collection available to researchers, families, and the general public. What's your name? Wendy Ludemann. That's why I asked, what do you want to hear? My name is Pnina Younger. I work at the Central Archives for the History of the Jewish People as an archivist, and me and my colleague, who is not present at now, Anastasia Glazanova, are responsible for converting our metadata into Adlib, which is an electronic catalog. We are converting data that already exists, and we also started to actually catalog
in this Adlib interface. Our archives aim to reconstruct the Jewish history on the level of Jewish communities, Jewish organizations, and also collections of prominent Jewish personalities. So these are three basic archival groups. In Adlib, we will be able to use a hierarchy of our collections very efficiently, which is the strong point of the catalog, that's why we are using it. And at the same time, we will be able to connect to Adlib also digitized documents via the preservation system named Rosetta. We are still at the beginning. The Adlib is so far available only for the archivist in the archives, but in future we will be able to, I guess, in the next year or so, we will be able to present all the metadata on Adlib website. So that's all. Okay. Shalom. אני שמח להציג את אתר כתיב, האתר החדש של הספרייה, שמנסה לאגד את כל כתבי היד העבריים המצויים בקודקס, ולהעביר אותם מהעולם של המיקרופים לעולם הדיגיטלי. האתר מאפשר לנו להציג את כתבי היד בוויואר חדש, שמאפשר לקורא נוחות בשימוש שלו וכלים חדשים להצגה של כתבי היד. My name is Tanya Neumann Kaufmann. I came from Brazil, Pernambuco, northeast of Brazil. And I am the coordinator of the Jewish Archive of Pernambuco. And here I have a minimum part of my work. We have many collections telling the story about the Jews that came in 16th and 17th century to his Pernambuco. It was the new Christian, and 300 before, centuries before, came the Ashkenazim in 20th century from Europe, from German, Austria, Polish. And here I tell part of this history. I'm very proud to be here to show for you. Thank you very much. I am museum director from the first Jewish colony in Argentina, Moises Vige or Kiryat Moshe. This is the name from that Rabbi Goldman gave to our colony, Amoshava Rishona Argentina. ואנחנו שומרים על המורשת. מה שאתה יכול לראות כאן זה כל מה שהם activities, כל מה שהם פעילויות של המוזיאון וגם כל הסניפים שיש למוזיאון במשך 27 שנה. אנחנו מדברים על מוזיאון היסטורי שיש לו ארכיב מאוד גדול וששומר על ההיסטוריה של המושבה, של העירייה וגם של כל הקולוניה, כל המושבה. זאת אומרת, הייתה מושבה שהייתה לה 118,264 הקטר. הקטר זה 10 דונם. זה המוזיאון וזאת הכניסה לארכיב שלנו, שהוא פעיל בשביל כל מי שבא לחקור, כל מי שבא
לשאול דברים, כל מי שמתעניין בעניין. אז יש לנו פעילויות עם תלמידים, מתלמידי בתי ספר, וגם כן יש לנו פרויקט, כבר 12 שנה שאנחנו עובדים באותו פרויקט, שזה להסיק שהממורי, שהזיכרון לא יעבד. ולכן אנחנו עובדים עם בתי הספר, וכל שנה אנחנו מציגים מה שרכשנו באותה שנה. יש לנו ספר שהתפסנו עם תוצאות 4 השנים הראשונות, וגם ההיסטוריה של המוזיאון. גם יש לנו חלק של אקסיבישון, לפעמים המילים לא יוצאות איך שרוצים, המקום שאנחנו מציגים את הדברים, יש לנו שני מקומות, מקום זה הוא גדול, אולם רחב, איפה שיכולים לעשות כל מיני פעילויות. אנחנו גם עושים כינוסים, גם עם אנשי, נגיד, יתר מהמוזיאונים, או ארכיונים, או אנשים עם, נגיד, שיש לנו כל מיני השקפות ורעיונות קדימה עם מנהלים לאומיים ואינטרנציונליים. חוץ מזה, אנחנו עובדים עניין הזיכרון, שואה ועוד דברים, ויש לנו חצר שהוא נקרא על שם ראול ולנברג, כדוגמה לאישיות שהציל המון אנשים, ולקחו אותו, כן? כל מה שזה פעילויות למען לשמור, שימור, כן? גם כן אנחנו נותנים נגיד, אנחנו מעבירים הוראה, כן? וגם כן אנחנו חוקרים את הדברים בשביל כל מה שאנחנו מציגים, וגם כן באים מכל מיני מקומות או שואלים אותנו דרך אימייל מהם הדברים שצריכים בשביל עבודת מחקר או דבר אחר. גם כן אנחנו מכינים אנשים ש מובילים אותם דרך התערוכה, ויש גם כן דיפושון, מה זה, כל מיני דברים שאנחנו עוברים דרך הרדיו, דרך הטלוויזיה ודרך הופעות, וגם בחצר או איפה שיהיה, עוזרים למי שבא לבקש עזרה, למשל מנהלים, מורי בתי הספר, חוקרים, אנשים, עיתונאים, דוקומנטליסטים. ואלו הם הפרויקטים החדשים שיש לנו. לפני שנה עבדנו עם כל מה שהיה העולמים שאיפה שיש, שאנחנו מציגים דברים. עכשיו אנחנו נעבוד עם הארכיב שלנו. יש לנו תקופה מעבר שאנחנו צריכים להקדיש את זה, לתת צורה אחרת לארכיב שלנו. גם כן תהליך של דיגיטליזיישן, ולעבוד בקשר, עבודה הדדית עם ארכיבים אחרים ועם
מוזיאונים מכל מיני מקומות שבעולם. כל מי שרוצה. My name is Stephen Jacobs. I'm a professor at the Rochester Institute of Technology, where I'm affiliated with both the Games and Interactive Media faculty and the Digital Humanities faculty. And this project is a digital expansion of my great-grandfather's diary. My great-grandfather was conscripted into the Tsar's army. He was a Polish bookbinder. He was conscripted in the army in 1898. And in 1900, he and many other Russian soldiers were part of the forces that Russia sent to invade Manchuria during the Boxer Rebellion. And so this website that we are building covers his trip from Ukraine all the way across through Manchuria to the sea and then back down through Singapore and up through the canal back to the Ukraine. And so we are using this to let people explore the history. It will be live in about 6 months. And at that point, we'll be asking the academic community to contribute more information because this is not an area in which my colleagues or I have a lot of academic understanding of the history of the invasion of the Ukraine. But it's a start with some information on the history of Jews in the Russian army and Jewish life in Russia and so on and so forth. Is that good? Do you want me to do it again? Okay. שלום, אני אלכס ולדמן, אני עובד בארכיון המרכזי לתולדות העם היהודי בירושלים, ואני מציג כאן את פרויקט הירושה שאנחנו משתתפים בו. הפרויקט הזה הוא מיסודה של קרן רוטשילד בלונדון, והתפקיד שלה, המטרה שלה, זה לעשות מיפוי רחב ככל האפשר, וגם עמוק ככל האפשר, של חומר יהודי ארכיוני ברחבי אירופה. מה שאנחנו עושים זה מאתרים חומר יהודי שנמצא במקומות שונים ברחבי אירופה ומארגנים סקירה שלו, מארגנים מידע עליו ומכניסים את הכל למאגר מידע ממוחשב שיאפשר לכל אדם באמצעות האינטרנט לקבל מידע ראשוני לגבי איפה וכיצד אפשר למצוא חומר שקשור ליהודים. לארכיון שלנו יש ניסיון רב שנים באיתור של חומר יהודי כי אנחנו מתמחים בעצם בעבודה עם חומרים יהודיים ברחבי העולם. לנו יש הרבה מאוד מידע על איפה נמצא חומר יהודי, גם באוספים שלכאורה לא נראים יהודיים, כמו למשל במקרה הזה שמוצג פה, אוסף המושל הרוסי של העיר וילנה במאה ה-19. אז לנו כבר יש מידע על מה נמצא באוסף הזה, מה מהמצאי של האוסף הזה קשור ליהודים, יש לנו גם העתקים של החומר, ובעצם כל זה מאפשר לנו להגיד לצרכן באופן ממוקד איפה יש חומר יהודי, מה החומר היהודי הזה, ובגדול, בסופו של דבר, זה אמור ליצור, שוב, מפה מאוד רחבה, מקיפה, של כל חומר יהודי ברחבי אירופה, גם כאשר הוא מתחבא בין אם בארכיונים של הממשלות ובין אם במרתף של צוותא שהיא לא זוכרת אותו. כלומר, יש לנו חזון של ליצור מידע רחב מאוד על חומר יהודי ברחבי היבשת. תודה.